חברים, צביקה כאן עם סקירה על הרחפן הקטן והחמוד הזה. אנחנו מדברים על הטופ סלינג X6 שדו ברייקר, רחפן שהוא מאוד בולט, הוא זוהר, אני טסתי אותו כבר כמה פעמים בחוץ ובפנים, ולמעשה היום אנחנו מראה לכם פה סרטון הטסה של הבחורצ'יק הזה בשדות של הוד השרון, אבל כמו ששמתם לב, החליטו לאחרונה לפתוח לי את הממטרות, אז אני מאוד מקווה שלא יהיו לנו אירועי רחפן מתרטב, כי זה בטח לא הרחפן שאנחנו רוצים להכניס אותו במים. אחד הדברים המעניינים ברחפן הזה זה שהוא טס הפוך כל הזמן למעשה. אתם יכולים לראות את הפרופים שהם נמצאים למטה, ולמעשה הוא ממריא שהפרופלורים שלו נמצאים כל הזמן למטה. הוא יכול לעשות בעצם לופים, ואנחנו נראה לכם איך זה נראה, זה מאוד מצחיק. אני חייב להגיד שזה אחד הרחפנים הכי מגניבים שיש לי, שאני מטיס ליד אנשים שלא מכירים רחפנים, וזה תמיד מצליח להצחיק את כולם. הוא קצת, אני חושב שהוא קצת שביר, הרגליים שלו לפחות, אז תצטרכו אולי להדביק אותם חזרה. אבל מעבר לזה, באמת שהיו לי כבר כמה התנגשויות והוא שרד את כולם, והיום אנחנו נראה איך הדבר הזה יודע להתמודד עם הרוח בחוץ. מבחינת טווחים אני יכול להגיד עליו שהוא גם, בהתחשב בגודל שלו, רחפן ננו, בדרך כלל הם מגיעים ל-30 מטרים, אני הצלחתי להגיע איתו אפילו ל-40, אז באמת בהיבט הטווח אנחנו לא רואים פה בעיה. השלט שלו, אני חייב להגיד שזה שלט שאני מאוד אוהב ברחפני ננו, הוא שלט עם סטיקים שהם אינם עגולים, כמו שאתם רואים פה, ואני מאוד מעריך את זה בסוג הזה של הרחפנים, כי זה הרבה יותר נוח כמובן ומדויק לשליטה, למרות שסך הכל אנחנו עדיין מדברים על רחפן צעצוע. אז בואו נתחיל, אנחנו תמיד נדליק את השלט קודם, בכל הטסה של רחפן, ולאחר מכן אנחנו נדליק את הרחפן. בואו נקווה שהוא יצליח להמריא מהדבר הזה. אבל זה הכל למעשה. אנחנו יודעים שלרחפן הזה יש שני מצבי מהירות, ולמעשה לחיצה על הסטיק השמאלי תשנה לנו את המצב מהירות למצב היי, מצב מהיר. לחיצה נוספת תעביר אותו למצב לואו. לחיצה על הסטיק הימני, יחד עם תנועה שלו, תגרום ליצירה של לופ לכיוון שאנחנו נרצה, ואנחנו נראה בדיוק איך זה נראה. רגע, אופה, צריך להריג, כמובן, צריך לעשות את תהליך הקיול, אני כבר שכחתי כי עברתי עם הרחפנים האלו שבהם אין את זה, אז שזה למעשה עם הרמה והורדה של הסטיק השמאלי, סטיק הטרוטל, אתם עושים קיול הרחפן, ועכשיו למעשה אנחנו יכולים להמריא. אני מאוד ממליץ כמובן תמיד להמריא שהזנב של הרחפן מכוון אליכם, וכמו שאתם רואים ככה זה נראה למעשה. מצב המהירות הראשון, יחסית קשה לרחפן להתמודד עם הרוח, אבל ברגע שאנחנו מעבירים למצב מהירות מהיר, הרחפן ידע להתמודד יפה מאוד עם הרוח, וזה באמת המצב שמתאים להטסה בחוץ, והוא כמעט נכנס לנו בראש, במזל ברגע האחרון לא קרה כלום. אני יכול להגיד לכם שאם אתם מתכננים להתנגש באנשים, לא הייתי בוחר ברחפן הזה, יש רחפנים אחרים בשביל זה, אבל סך הכל כמו שאתם רואים, הטסה מאוד יציבה בחוץ, אני לא יודע אם אתם שומעים את הרוח, אבל בהחלט יש פה רוחות. בואו נראה לכם רגע איך נראים הלופים. זה לופ ימין, יש לנו גם לופים לכל שאר הכיוונים כמובן. הופה! ניסיתי לעשות איתו לופים מתמשכים, הצלחתי פעם אחת, אבל אני חייב להגיד שהלופים שלו מצוינים, הוא חוזר לאותו גובה, אלא אם כן אתם עושים שטויות כמו שראיתם עכשיו, ובאמת בדרך כלל אני לא רואה ככה לופים שלא מוציאים מכלל שליטה את הרחפן, במיוחד בגדלים של הננו. זהו, מבחינת הסבסוב של הרחפן הוא גם מצוין במהירות המתאימה, אתם יכולים להטיס אותו עם סבסוב שאתם לא תרגישו. בעצם סבסוב זה הסיבוב של הרחפן במרחב. אתם לא תרגישו שאתם מאבדים אותו, הוא בדיוק במידה הנכונה. יש לנו דבר אחד בעניין הסוללה פה, שהיא לא סוללה שאפשר למעשה להוציא ולהחליף באחת חדשה. מה שאומר שלמעשה, ברגע שנגמרת לכם הסוללה, אתם צריכים להטעין את הבחורצ'יק הזה על ידי כבל USB. ושימו לב, זה העוצמה. זה העוצמת המראה אם אתם לוקחים פול פרוטל וקדימה, בעצם עוצמה מלאה וקדימה. אבל סך הכל שוב, זה לא רחפן מרוצים, זה רחפן שאמור להצחיק, שאמור לתת לכם ככה, אתם יכולים לשים אותו פה באוטו, וכל פעם שאתם רוצים להטיס משהו, הבחורצ'יק הזה טעון ומוכן להטסה, הוא טס מדהים. אין זה מבחינת השמירת גובה שלו במרחב, אני אראה לכם, אין עליו שום מערכות שמירת גובה, אבל בואו נשים אותו רגע מולנו ושימו לב, למרות הרוח, איך הוא שומר יפה מאוד על התנועה שלו. הוא לא נופל לנו,
ואני כמעט ולא מזיז את הסטיק, אני לא יודע אם אתם רואים את זה, אני כמעט ולא מזיז את הסטיק של הגובה, ועדיין אני לא מרגיש שאני מאבד את הבחורצ'יק הזה. זהו, מה עוד אפשר להגיד על הבחורצ'יק? אורות, לדים, מאוד חשוב, הלדים שלו, בלילה אפשר להטיס אותו, ואנחנו כל הזמן אנחנו נראה אותו. מאוד קל להבין איפה החלק האחורי שלו, קשה לאבד אוריינטציה. גם עכשיו באמצע היום אני מצליח לראות איפה האור האדום למעשה, שזה החלק האחורי, ואני מזכיר לכל שזה רחפן ננו מאוד זול, שמצליח לטוס בחוץ בצורה יחסית חלקה, מה שהופך את הבחורצ'יק הזה לאחד המועדפים עליי, באופן כללי. אני כבר חשבתי שאני אמכור אותו, אבל בקצב הזה אני הולך להשאיר אותו אצלי, זה בטוח. מאוד אוהב את הצורה שהוא טס, מאוד אוהב את ההתייחסות של אנשים שהם רואים אותו, זה רחפן שגורם להרבה אנשים שאולי פחדו מרחפנים לפני זה, להבין שסך הכל מדובר באמת בכלים חמודים, ואם אתם באמת יודעים להטיס אותו כמו ברמה בסיסית ביותר, אז אתם יכולים לראות שהוא עושה עבודה מצוינת. אני לא יודע לגבי הנחתה על היד, אני חייב להגיד את האמת, כי אני כבר כמה פעמים הנחתי אותו על היד שהרוטורים הסתובבו, וזה כאב. אז בואו נעשה המראה מיד, זה כן. ושימו לב, מראים סטיק למעלה, ואפשרי לחלוטין, אין שום בעיה להמריא את הבחורצ'יק הזה מהיד. אז בואו נגיד זה ככה, אם אתם נמצאים באזור של אנשים, יש לכם גם רחפן זוהר, גם רחפן שממריא ונוחת ליד, גם רחפן שיודע לעשות לופים. הרבה הרבה יתרונות ברחפן אחד קטן שאפשר להטיס אותו בחוץ. בואו ננחית אותו, כי אם כמו שאתם רואים הוא מתחיל להבב לנו על סוללה חלשה. ואוי, נחתנו על ה-X100, אבל כמעט נחיתה על המשטח נחיתה שלנו. זהו חברים, כיבוי, תמיד, רחפן, ולאחר מכן שלט. זה הרחפן שלנו, ה-X6 Top Selling Shadow Breaker. יש לכם את כל הפרטים לרחפן הזה בתיאור של הסרטון שאתם רואים. אני מאוד ממליץ עליו, לא ציפיתי שהוא יהיה כזה טוב. חוץ מהעניין עם ההחלפת סוללה, אני חייב להגיד שאני התאהבתי בבחורצ'יק הזה. אם אני הולך למקום מסוים עם אנשים, תהיו בטוחים שהדבר הזה נמצא באזור. הוא בהחלט יודע לטוס נגד רוח, יודע לטוס בחוץ, יודע לגרום לאנשים לצחוק, וזה סך כל מה שחשוב בגדלים האלו של הרחפנים. אז אני הייתי צביקה, אתם מוזמנים לעשות לייק, שייר, וכל שאלה שיהיה לכם להגיב לסרטון ואני אענה לכם. יאללה ביי, תודה שצפיתם.